השמש זרחה מעל ארמון האבן בפרס העתיקה, והאולם הגדול התמלא בצלילי צעדים ושרשראות זהב. על כס המלכות ישב מלך צעיר וחכם, אבל עם לב סוער. יום אחד הוא צחק בצחוק גדול, ביום אחר הוא התפרץ בלי שליטה. בצד עמד היועץ הזקן, רמין. הוא ראה כבר מלכים נופלים בגלל דבר אחד. הם האמינו שהרגש של הרגע הוא האמת היחידה. המלך נשען קדימה ואמר בקול חד, רמין, אני עייף מעצמי. כשהכל מצליח, אני נהיה יהיר. כשהכל נכשל, אני נשבר. תן לי דבר אחד, דבר שיחזיק אותי באמצע. באותו ערב, רמין הביא קופסה קטנה מעץ כהה. הוא פתח אותה מול המלך, ובתוכה טבעת פשוטה יחסית, עשויה מכסף, עם חריטה דקה. המלך קירב את הטבעת לאור הנר, ואז קרא לאט, גם זה יעבור. המלך הרים מבט וכמעט נעלב. זה כל מה שיש לך לתת לי? גם זה יעבור? זה פשוט מדי. פשוט לא אומר חלש, ענה לו היועץ. תענוד אותה, והיא תעבוד. אם תיתן לה, כמובן. המלך ענד את הטבעת. הכסף היה קריר, כאילו מזכיר לו להיות שקול. חלפו שבועות, האויבים נסוגו, שודדים הובסו, ומחסני התבואה התמלאו. העם יצא לרחובות, בשירה, בטופים, בדגלים ומחולות. המלך עמד במרפסת הארמון, וההמון צעק את שמו. תראה, צעק אחד השרים. כולם אוהבים אותך, אדוני. זה ניצחון אדיר. המלך חייך, והחיוך גדל קצת יותר מדי. הוא הרגיש את עצמו מתרומם מעל כולם. הוא התחיל לומר, אני המלך שנועד. אבל אז האצבע שלו נגעה בטבעת. הוא הסתכל עליה וחשב, גם זה יעבור, והחיוך שלו נבלם. רמין עמד מאחוריו ולחש, אדוני, אם תאמין שהיום הזה הוא אתה, מחר תתרסק. תן לניצחון להיות אורח, לא מלך. המלך נשם עמוק, הוא הרים יד על העם, ובמקום להתנפח הוא אמר בקול יציב, זה היה הניצחון של כולנו, היום נשמח ומחר נמשיך בעבודה הקשה. שבועות נוספים חלפו, רוח קרה נשבה בחצר, גשם נדיר ירד ברחבי המדבר, אבל במקום ברכה הוא הביא בשורה רעה. שיירת תבואה טבעה בבוץ, מחיר הלחם עלה, והעם התחיל למלמל דברי שנאה. בחדר המלוכה ישב המלך, האוויר היה כבד. הם מאשימים אותי, אמר המלך. אולי אני לא ראוי, אולי הכל עד כה היה רק מזל. אחד השרים לחש לשני, המלך מתפורר. המלך קם בבת אחת והטיח את ידו בשולחן. די, אני לא יכול יותר, הכל נופל. הוא שלף את הטבעת וכמעט זרק אותה. אבל רמין צעד קדימה ואמר, אדוני, לפני שאתה מחליט מתוך שערה, תסתכל בטבעת. המלך הסתכל, האור נפל בדיוק על החריטה, גם זה יעבור. המלך צחק צחוק קצר ומריר. גם זה? גם הבושה? גם הכאב? כן, אמר היועץ. כשאתה למעלה, זה מציל אותך מגאווה. כשאתה למטה, זה מציל אותך מייאוש. המלך שתק, ובפעם הראשונה באותו היום, הכתפיים שלו ירדו קצת. רמין הוסיף, אם הכל היה אבוד, לא היה טעם לחשוב, אבל זה יעבור, אז יש טעם לפעול. באותו הלילה, המלך כינס את השרים ואמר, אנחנו פותחים את מחסני החירום, קונים חיטה מהצפון, מורידים מס לחודש אחד, ומחר אני יוצא בעצמי לראות את הדרכים לשיירות. השרים הופתעו, אדוני, זה יעלה הרבה. המלך הסתכל על הטבעת ואז עליהם. גם זה יעבור, הוא אמר בשקט. אבל מה שנשאיר אחרי שזה יעבור, זה כבר תלוי בנו. שבועות אחר כך, המשבר נרגע, המחירים ירדו, העם חזר לנשום. רמין נכנס אל חדר המלך ומצא אותו יושב לבד, מסובב את הטבעת. אז, שאל היועץ, המלך חייך חיוך קטן ואמיתי. הטבעת הזאת נתנה לי רגע של שקט. רגע אחד לחשוב לפני שאני נהיה מי שאני. רמין הנהן. זה כל ההבדל בין מלך שמוביל ברגש
לבין מלך שמוביל בחוכמה. המלך הביט שוב בטבעת ולחש לעצמו, גם זה יעבור. ניצחון לא נשאר לנצח, אז אל תתנפח. כישלון, גם הוא לא נשאר לנצח, אז אל תישבר. מי שזוכר שהכל עובר, יודע לבחור נכון עכשיו.